נותן לי תשובה לשאלה שרציתי לשאול, אבל אני לא כל כך בטוחה, כי לגבי אנחנו מדברים על זה שלגוף בעצם אין מודעות, אז ואנחנו אומרים שהוא נמצא במחשבה, נכון? אז יש לפעמים מצבים שאתה כאילו, שאני יכולה להביא דוגמה אישית, שלקחתי איזשהו, אספר, לקחתי פעם הורמונים, ובשלב מסוים, כל ערב, לפני שהייתי מתקרבת לגלולות, היד שלי הייתה הולכת קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. הרגשתי שמשהו כאילו לא נותן לי לקחת את זה ודוחה את זה. מי? מי לא נתן? אז מה, אז התודעה? ואחר כך באמת שלא הקשבתי לזה, זה היה לי בלבול מזה רציני בגוף. כי הגוף רק עקב, בדואליות, כן? דואליות זה הגוף עוקב אחרי המחשבה. כשאין מחשבה, הגוף ומי שאני עם אחד אין דואליות. זה עונה על התשובה או זה בהיר? זה בהיר, אבל לא... תבחנו את זה. מה זה אומר? זה אומר, תתחילו במשך היום, רגע, מה הגוף רוצה? מה באמת קורה בגוף? תשאלו אותו, תגיד לי. מה אתה מספר? איך אתה מרגיש? כן, אני מנסה לפעמים. יש לך העדפה? מה אתה רוצה לאכול? תגיד לי. אני צוחק ואני מצביע ליישם את זה. כי ככל שמיישמים את זה, מתבהר האשליה הזאת. אחרת זה נשאר, למדנו את זה. אמרו, נכון? אנחנו אמרו לנו את זה. ואין את הידיעה הפנימית, אין את הראייה הפנימית, אין את זה. זה בביבקו מדבר, אתה לא, זה שמישהו אחר רואה את הירח עם העיניים שלו, לא יעזור לך לראות את הירח, עד שלא תביט בירח ותראה אותו בעצמך. אבל הם כך בתודעה שאנחנו רואים שכל המחשבות בה הם לא, אנחנו חוקרים ורואים שכל המחשבות הן לא אמיתיות, הייתה שם איזושהי ידיעה של משהו שהוא היה מדויק לגבי הגוף. אז יש פה כאילו איזושהי... לא מדויק. למה? מה מדויק? כי באמת, זה שהעד שלי הלכה ככה וככה, היה לזה סיבה, כי אני לא הקשבתי לזה והמשכתי לקחת, ואז היה לי בלגן שלם בגלל הגלולות האלה. אז כאילו משהו פנימי ידע שזה לא טוב בשבילי, וזה היה משהו שלא הייתי מודעת אליו, אלא חלקית. טוב ורע, זה בתודעה. אוקיי. בסדר. התודעה יכולה לדמיין מה היא חושבת שטוב או רע. במילא הכל קורה הכי טוב. כמו שהוא קורה. אין למה שקורה טוב ורע. כי בוא נגיד, מה זה רע לגוף? אשר סייבו. זה סע... לי נזק. מה? מה זה אומר? הרסני עבור. אז זה אומר ש... מה זה הרסני? תן דוגמה. זה אומר ש... למשל... למשל... לאכול ג'אנק פוד. אך ורק ג'אנק פוד. כן. כל היום, כל הלילה. אוקיי. אז מה הרסני בזה? זה... ליצור בגוף...
השמנה, כולסטרול, כל מיני דברים שיגרמו לו כנראה לחיות פחות. אז עכשיו, אז רגע, שנייה, אז בוא נחזור. מי שאוכל ג'אנק פוד, זה אומר, זה הרסני בשבילו? לא. למה? עבור הגוף. רגע, אפילו נניח לגוף הספציפי הזה, זה הרסני? זה הכללה, אבל כן. כי זה אומר הוא לא צריך את זה בגוף? זה כבר טיפון פילוסופי. לא, לא פילוסופי. אני לא מדבר פילוסופי. כי כשאתה אומר צריך, אנחנו נסתכל על מה הגוף צריך. הגוף אפשר להתייחס אליו, כמו שאמרת, מכונית. אני שואל, רגע, במציאות, אם הוא אוכל ג'אנק פוד, הוא צריך את זה או לא? אם הוא לא היה צריך, הוא לא היה אוכל את זה אולי. מה קורה במציאות? אם הוא אכל ג'אנק פוד, זה אומר שהוא היה צריך לאכול ג'אנק פוד, בגלל שזה קרה. אז זה הרסני? עבור הגוף. יש אכילה הרסני. רק אם הוא צריך את זה, זה הרסני? לא. יכול להיות שכן. לא. למה לא? בגלל שאפשר להגיד שזה הרסני עבור הגוף, אבל זה לא הרסני עבורו. בו זמנית. אוקיי. נניח עזוב את מישהו. אז בוא נניח, ניקח עוד דוגמה. למי שיש בגוף סרטן והוא מתפשט, זה הרסני או לא? עבור הגוף. אז, והוא צריך את זה או לא? הנפש, התודעה צריכה את זה או לא? זה יכול להעיר אותו. אני חושב שזה מעבר לצורך ואי צורך. זה פשוט קורה, אז כל... קורה בשביל מה? אז כל מה שאני אגיד יהיה סיפור. קורה בשביל להתעורר מהחלום, לא? זה יהיה סיפור להגיד. נכון, רק בעצם אם זה קורה וזה נתפס כי זה קורה, אז בעצם זה פשוט קורה, נכון? כן. אז אפשר להגיד שזה הרסני? לא. רק עבור הגוף. לא, גם את זה לא. כי אז בעצם התודעה אומרת, יש דברים שהם הרסניים ויש דברים שהם לא. זה אומר, הדברים הרסניים הם לא טובים והם לא אמורים לקרות. ואז בעצם יש טעויות במציאות, ואז יש קונפליקט, ואז יש העדפות, ואז יש טוב ורע, ולמציאות אין טוב ורע. אני מבין שזה הרסני רק בהשוואה לתמונה דמיונית של אפשרות אחרת. לא, אין אפשרות אחרת. אני יודע, בגלל זה זה לא הרסני לגוף. זה הרסני לגוף רק אם הייתה אפשרות אחרת. רק לא הייתה. אני יודע, לכן זה לא הרסני לגוף. אני אומר, זה מה שאני מבין. יופי, אז נחזור, זה הרסני? לא. כי אם אני חושב שזה הרסני לאותו אדם, אז אני לא מבין ולא רואה שזה מה שהוא צריך. להגיד שזה צריך מתוך ההנחה שכל מה שקורה מקרב אותו לשחרור. אי אפשר להימנע מזה, כי בסוף יש שחרור, לכן כל רגע בזמן... לא בסוף. מוביל את התודעה להתעורר מהחלום, שלב ראשון. כן. עד שהיא לא מתעוררת מהחלום, אז היא לא ערה מהחלום. מה היא צריכה בשביל להתעורר מהחלום? אחד סרטן, אחד לאכול מקדונלד, השני להזריק הרואין, השלישי, לא יודע מה, להרוג את הנפגוע בגוף. מה זה משנה? אנחנו לא יודעים. אנחנו אומרים אבל שזה... בהכרח כל מה שקורה, קורה כדי לעורר אותנו מהחלום. אני מבין שזה ככה בגלל שאם אני מריץ את הסרט קדימה עבור כל אחד ואחד בחלום שלי, כל אחד ואחד בסופו של דבר יתעורר. זאת אומרת, אני מביא את זה עכשיו השקפה מתוך הבודיזם, שבסופו של דבר הסמסרה תיארס עבור כל אחד. תלך אחורה, זה יהיה יותר קל. זה אומר שכל רגע ורגע בהכרח מקרב אותנו. לא. תלך אחורה. אוקיי. הוא רק תיאר את הקדימה על סמך אחורה. אז אני אומר, לך אחורה. הייתה יותר בורות. מה? אני מתכוון שהייתה יותר בורות באחורה? לא. זה אומר, אתה הקרנת משהו שאין לך תיאוריה. לך לחוויה של זיכרון אחורה, ותראה שכל מה שקרה, א', זה מה שהיית צריך, ב', זה פשוט קרה,
וזה דחף את התודעה להתעורר, לא? כן. אתה אומר, אתה חושב שאתה ייחודי אולי. לא, אני מסתכל על אחרים ש... לא, תסתכל על עצמך, אני מחזיר חזרה. במקרה הספציפי שלי, כן. עכשיו, אוקיי. אז גם הכאבים... רגע, בוא נסתכל עכשיו אחד-אחד. כל אחד, כל מה שהוא זוכר שהוא חווה, דחף אותו, את התודעה, להתחיל להתעורר. להיות כאן. להתעורר מהחלום. עזוב את העתיד. זה אומר שכל מה שקרה לתודעה גם היה מדויק, וזה גם מה שהיא הייתה צריכה. לא משנה, גם אם היא דמיינה שהיא לא הייתה צריכה את זה, זה קרה, אז היא הייתה צריכה את זה. ככה אפשר לראות ולהקיש לתובנות מבהירות, מראייה שהיא גם התבוננות אחורה ותובנה כתוצאה מזה, ולא סתם לדקלם את זה. כי זה מאוד מהותי לראות כל דבר שקורה זה להתעורר מהחלום ולחוות את עצמך. עכשיו, בשביל להגיע לתובנה הזאת, נדרש לבחון מה שקרה ומה שקורה. כי אחרת לא מגיעים לתובנה הזאת. אז לפעמים אני מדבר עם מישהו, אז אני אומר, אני זורק קרמה. רק אני לא קיבלתי קרמה, אני challenged, אני אתגרתי כל המושג הזה. מבחינתי לא היו גלגולים, מבחינתי לא כל הדברים האלה, והתחלתי להתבונן עמוק לתוך עצמי. ואז דבר מתגלה. גם מה, אין טעויות במציאות. התעסקתי עם זה כל רגע ורגע שזה עלה, ולאורך, בתודעה, זה היה נראה לאורך זמן. כי אז היה הבנה מסוימת עד שהתודעה חשבה שצריך משהו אחר לקרות. ואז היה הבנה מסוימת, ואז לא, יש טעויות. ואז הייתה הבנה מסוימת, ואז הייתה הבנה מסוימת, ופתאום אז היה, כן, יש, אם זה יהיה אחרת, זה עדיף. ולא, אין את ההבנה שזה, אני אפילו לא יכול לדעת שאחרת זה עדיף. אז עדיף את מה שקורה, לא עדיף שום דבר. חוץ מזה. אז אתה מתחיל לבחור את מה שקורה, במקום את הרצון שלך, שיהיה אחרת. זה רבדים של התודעה. יש, זה כמו בצל, לקלף את האשליה הזאת. ואז אפשר באמת, מהמקום הזה, באמת לראות, ולראות גם. ואז גם התודעה, כשיש את הבהירות, היא לא בתגובה למשהו, כשאין לה רעיון, שזה אמור להיות אחר. כי יש את ההבנה שרעיון שמשהו אמור להיות אחרת, זה אומר את התודעה מאוד מבולבלת. לא שום דבר מעבר לזה. אתה יודע, אני יכול להיות... כך, בהבנה מאוד גדולה, לעשות מדיטציה, לבוא בהבנה מאוד גדולה, ואז אני מוצא את עצמי, נגיד, אצל סבתא שלי, שהיא בעיניי אחת הנשים הבלתי נסבלות שאי פעם פגשתי. ואוקיי, אז אני מחזיק מעמד כזה 5 דקות, 10 דקות, אז היא אומרת משהו, בשנייה שאני לא מוכן, בשנייה, בום! רק כאילו, אתה חושב שזה סבתא שלך? אני יודע ש... בדיעבד אני... חכם מאוד, אני יודע שלא. אז מה זה? זה שיקוף של קרמה, זה שיקוף של דברים שאמרתי, חשבתי או דיברתי בעבר, מתגלמים כ... מה זה באמת? למה זה קרמה? מה זה? מה בלתי נסבל? בוא נעשה רגע, אוקיי, שמעתי מלל, למה מלמול, אני מעוניין לעצור ולבחון את זה לרגע, באמת אותנטי, מה לא נסבל? אוקיי, זה נראה סבתא שלי לא נסבלת. אוקיי, מקובל. אני אומר, זה לא מדויק.
בוא נראה מה באמת לא, בוא נעצור ונקבל בהירות מה לא, מה בלתי נצפה. תחזור לסבתא, כן. תחזור לסיטואציה. אגב, אחרי זה כמובן שעשיתי, שלפתי על זה את העבודה. אבל אני אעזור. מה שלא מקובל ובלתי נסבל זה... תחזור ממש לסיטואציה. אתה נוכח, כן, הכל כן, בסדר, כן. פתאום היא תפסה אותך בחוסר ערנות. זה התחיל, אני סתם, כי חקרתי את זה אחר כך. אז זה התחיל, קניתי לה מיקרוגל, okay. שזה היה סיפור מטורף, מטורף להשיג את המיקרוגל הזה. כי עד שהבאתי לה מיקרוגל הביתה, וזה היה סיפור להשיג אותה, אני בכלל גר בגבעתיים ובחיפה. אני כבר שמנו אותו והכל ואין בעיה, וראיתי את האור, פתאום היא לא רוצה אפור, היא רוצה לבן. אוקיי. אז הלכתי והחזרתי, וגם סיפור בבלגן, והוא בתי מיטן שלי איזה שבועיים, והוא לא היה לו לבן. קיצר, בסופו של עבדתי את הלבן. אז מה שקרה, הכעס התחיל לעלות כשהיא אמרה את המשפט הבא. עכשיו, שאלתי אותה, איך אני מסתדרת עם המיקרוגל? והיא אמרה, אה, אני אפילו לא יודעת איך לפתוח אותו, אני לא יודעת, זה לא, אני לא... אז מה חשוב לה שזה יהיה לבן? רגע, שנייה, אז היא אמרה, אני לא מסתדרת איתו. זה נשען גם על זה שכשהבאתי אותה פעם ראשונה, היא אמרה, אני לא אוהבת אותו. אז, אוקיי, אז זה היה האירוע. באירוע עצמו, בינתיים הכל בסדר, ואז השיפוט שלי הגיע, ואמר, את אמורה לאהוב את המיקרוגל, את אמורה לדעת איך להשתמש במיקרוגל. זה כבר היה לפני זה, זה היו כבר אמונות בתוכך. כן. כן? מה זה אומר? אתה דאגת להביא לה מיקרוגל, ולך זה היה חשוב או לא? לא, אבל לי זה היה חשוב. אוקיי, לך. אוקיי, יכול להיות שלך זה היה חשוב וזה לא היה כל כך חשוב לה? לא, היא מאוד התעקשה ונורא אמרה שזה דחוף לה וכאלה. מצוין. עכשיו, בוא נחזור לסבתא בלתי נסבלת. מה אם נעשה, שנייה נעצור את התמונות, הבאת מיקרוגל אפור. כן? והיא אמרה ש... היא אמרה, אתה יודע, אני לא כך אוהבת אותו. אני אוהבת הכל לבן, זה צריך להיות לבן. לא, לא, אני לא רוצה אותו, תיקח אותו. אוקיי. אז מה בלתי נסבל במה שהיא אמרה? במה שהיא אמרה? כן. שום דבר. אז רגע. אז מה היה בלתי נסבל? צריך לזכור אבל שזה בא עם... רגע, שנייה. לא, עזוב מה בא, לא צריך לזכור כלום. מה היה בלתי נסבל? הייתה איזו אמונה? שהיא לא אמורה להגיד את מה שהיא אמרה. שהיא לא אמורה להתנהג כמו שהיא אמרה. אני מחפש את האמונה. היא לא אמורה להתנהג כמו שהיא מתנהגת. יופי. ישר זה ייצר בתוכך, בגוף הפיזי, מה? כעס. ואיפה חווית את זה? אני חושב שזה התכווצות פה. אוקיי. ואתה אוהב את זה או אתה לא סובל את זה? אני לא סובל את זה. אז מה היה בלתי נסבל? התחושה כתוצאה מהרעיון שיש לך? או היא? התחושה. כי חווית בכלל אותה? אני חייב להגיד משהו כאן. רק משהו קטן. אני רק שואל. לפני שאתה זז ותגיד משהו קטן, okay. אני שואל, חווית אותה? או חווית את התחושה? כי את האמונה אולי לא ראית אפילו. רגע, לראות אותה זה נקרא שחוויתי אותה? גם אם ראית אותה, כן. היה פרשנות במחשבה שתרגמה משהו, וזה ייצר תחושה. הרי מה לא סבלת אם תעשה פריז לדבר? היא אמרה משהו. היה איזו אמונה שהתווכחה עם מה שנאמר, כי הלכה רעיון אחר. נכון. זה יצר תסכול, ייצר תחושה. זה יכול להיות כמעט בו זמנית, אז לא רואים את זה. ואז את התחושה של הכעס חווית, כן. סבלת את זה או לא סבלת? לא. אז את מי לא סבלת? את התחושה. אז איך זה קשור לסבתא?
לא קשור היה. יופי. עכשיו אפשר לראות. זה שאני לא הסבתא שלי בלתי נסבלת, זה המחשבות שאני מאמין שהן אמיתיות, גורמות לי לתחושה שאני מתוך הרגל מתנגד, לא אוהב, שונא אפילו, וזה בלתי נסבל. עכשיו אני רוצה לשנות את הסבתא בשביל להיפטר מהתחושות האלה. גם אם אני אשנה את הסבתא, זה לא ישחרר אותי מהאמונות והתחושות שהן מייצרות. אז הסבתא היא נתנה לי מתנה לראות איזה אמונות עדיין יש לי, ואיזה תחושות עדיין התודעה מתנגדת, לא רוצה לחוות. אז זה מתנה או לא מתנה? אז פתאום אני מבין שהסבתא בלתי נסבלת נהפכת לי למתנה, כי זאת הזדמנות בשבילי להשתחרר. ומה אני יודע איזה הזדמנות אני צריך בשביל להשתחרר? אז שיביאו את הכל. והמציאות מביאה את מה שהיא מביאה במלך. אוקיי, אתה רוצה לזוז לפריים הבא? שני דברים. אחד, קודם כל לגבי מה שאתה אמרת, כי זה יותר חשוב. אז אתה אומר, יש תחושות בתוכי שאני לא אוהב. הצמיחה או העבודה תהיה, אם אני מבין נכון, בשני רבדים. אחד, אני עכשיו יודע, אני יותר מודע למחשבות שהן מתנגדות למציאות, שהן מתרחשות בתוך התודעה, או התודעה מודעת לכאלה. נכון. ושתיים, הצמיחה תהיה שזה בסדר שיש תחושה כזאת, כאילו באפשור של תחושה כזאת להיות, זה או לא... שזה לא חלק מהצמיחה. כן, זה בטח. זה חלק מההתעוררות, זה היעדר התנגדות לתחושה. הבנתי. כי ברגע שאני לא רוצה את התחושה, בעצם זה מייצר תגובתיות מנטלית לתחושה. אני בתגובה לאובייקט, רק הוא לא חיצוני, הוא תחושתי. האובייקט הוא השדה של הגוף הפיזי. זאת אומרת שחלק מהעבודה זה להיות עם התחושה בלי להתנגד לה. בטח. ולהכיר בכלל שאני לא סובל את התחושה. כי אם אני חושב, אני באמת מאמין שאני לא סובל את הסבתא. אין, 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 זה בכלל לא הסבתא. אז אם זה לא היה הסבתא, זה היה משהו אחר. וזה היה מגיע בשביל עד שאני לא מתעורר לזה. אז שם משהו לא נגמר. זה עדיין טעון. אז אם הסבתא לא באה כמתנה, משהו אחר יבוא כמתנה. כי זה מה שנדרש. ואז יש בהירות, זה לא סבתא בלתי נסבלת. מה שבלתי נסבל זה מחשבות שאני מזדהה איתן ומאמין שהן אמיתיות, ותחושות שמתוך הרגל אני מתנגד, אני לא רוצה. ואז מתחילים לראות שאין, שום דבר לא יכול לגרום סבל מבחוץ. כלום, כלום, כלום. אפס. אפס. לא אובייקט חיצוני ולא גוף אפילו. הכי קרוב. שגם האובייקט חיצוני חווים בשדה של הגוף. לא יכול לגרום סבל. זה המחשבה. כשהיא לא רוצה משהו, היא מתנגדת, הסבל מתחיל. הנה זה בא. אז קודם שהשיתוף היה, התעוררות של חוכמה זה שיש הכרה של התודעה שהיא כלואה בדמיונות של עצמה, בסבך הדמיונות. יש הכרה שזה דמיוני, כן? והיא יוצרת את הכל, היא חולמת את כל זה. זאת חוכמה, ככה היא מתעוררת. וככה היא גם מתחילה לקחת אחריות, לשחרר את עצמה מהאשליה. כי היא בעצם מה היא? לקודה בתוך השליה. כן, זה סוגר או עוד יש אפשר? הדבר הזה שרציתי להגיד זה שזה לא רק המילים שנאמרו, כי כאן כשכותבים, לשכוח את הטונציה, לשכוח את ה... כמעט כמו שחורקים על הלוח עם ציפורניים. זה כאילו כמעט כמו שאמרתי פעם, זה לא עובר את ה... זה ישיר. הגוף מתנגד לזה, זה... מה שאמרת אחר כך נותן לי משהו לעבוד איתו בגלל שזה לא משנה. כי הגוף מתנגד לזה כמעט כמו שהוא מתנגד עכשיו לפיצוץ. הנימה צורמנית, אני אומר שזה אלמנט או מימד נוסף למלל שהמחשבה שלי התווכחה איתו.
נכון, כי כל מה שזה יצא, זה לא משנה איך זה בא, בגלל האמונה, ההזדהות עם המחשבה, זה יוצר את אותו דבר, תחושתי פיזית, שאליו התודעה היא בתגובה. כן. אז זה חוזר לאותה נקודת מוצא. עוד פעם, זה התגובה לתחושה. כי גם הגוף לא דוחה שום דבר. זה הכל המחשבה, רק the body follow the mind. כן, התודעה, הגוף עוקב אחרי התודעה. אז זה נראה אחד, לא? כל כך מהר קורה. זה בדואליות. כי תיקח מצב שאתה חווה שקט מוחלט. עכשיו, את אותו סיטואציה תעמיד את עצמך מול סבתא, ואתה שם בשקט מוחלט, והיא מדברת ואתה חווה רק שקט מוחלט. אז זה אינדיקציה שמישהו כבר שחווה את עצמו, תקחו את אותה סיטואציה, בדמיון תשימו את עצמכם. מה היה קורה? כלום. רק שקט. מתי הנס הזה יגיע? הוא לא מגיע בעתיד. עוד יש עוד משהו? מישהו רוצה לשתף משהו לפני שאנחנו עוצרים?